Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. הרבה מאוד ביקשו ממני לדעת איך אני משייפת ציפורן טבעית מתחת לציפורן בנויה. אז יש לזה דרך מאוד מאוד פשוטה, אבל לפני שאני אכנס לדרך שאני משייפת ציפורן טבעית, מאוד חשוב לי לציין במה אתן עובדות, כי מרבית הבנות לא מבינות, הן עובדות בראשי שיוף קונוס יהלום, ומקבלות את זה גם במתנה כשהן קונות מכונה לשיוף, מכונה לבניית ציפורניים, שהראשים האלו באמת ניתנים יחד עם המכונה, והם גם יחסית מאוד זולים לעומת הקר הבית, אבל הם לא משייפים. ראש יהלום זה לא ראש לשיוף מתחת לציפורן. אתן צריכות ממש ללחוץ חזק ולהוציא, ואתן לוחצות ולוחצות ולוחצות וממשיכות וממשיכות, ואתן לא מסיימות להוציא את זה. מה שאין בראש קר הבית, שראש קר הבית זה בשניות, כי זה קר הבית. עכשיו, יש גם כמה סוגים של קר הבית, חשוב לי לציין. יש את השינון שהוא מאוד גס, ואז כשאתן מכניסות ומוציאות ציפורן טבעי, אתן עלולות לפצוע את הלקוחה, ויש את השינון שהוא יותר עדין. מה עוד, אם יש לו קרחת, אז זה בכלל מדהים, כי אני ממש דוחפת עד הסוף ואני מוציאה. לכן אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את זה בדרך שלי, אבל היה חשוב לי להגיד לכם לפני כן, להשתמש באמת בראש קרבייד ולא ראש יהלום. אני בטוחה ש... למרות שאני לא בטוחה, מי שצופה בסרטון והיא חדשה והיא בתחילת הדרך, אולי היא לא יודעת מה ההבדל בין הראשים. ראש יהלום, אתם נוגעות בו, אין לו שפשוף, הוא בכלל... אין לו בכלל מה לשייף איתו, הוא כל כך עדין, וכשאתם נוגעות בקר הבית, גם אם הוא עדין, אתם מרגישות את השיניים שלו, וזה קר הבית. גם כשאתם מבקשות ראש שיוף כזה, כשאתם הולכות לקנות, חשוב שתדגישו שאתן רוצות קר הבית, ולא ראש יהלום. כי ראשי יהלום, קונוס, יש בשפע. אבל תאמינו לי, הם לא עושים את העבודה, ואתם פשוט תשבו עם הלקוחה, ויקח לכם הרבה מאוד זמן להוציא את הציפורן הטבעית. אז אנחנו נעבור לסרטון. אני הכנתי לכם סרטון, בדיוק את הדרך שאני עושה את זה, ואני, כמו בכל השיטות עבודה שלי, והטכניקות עבודה שלי בערוץ כאן, הכל אצלי שונה מכל מקום אחר. אז אני מאוד מקווה שתיהנו מהסרטון, ושאני אוכל לעזור לכם גם בנקודה הזאת. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. טוב, אז אני מתחילה מצד לצד. מההתחלה. האצבע פה בעצם אני שומרת שהראש לא יקפוץ לי. ואני מוציאה את זה החוצה, את הקצה הזה. ואז ויז' ומוציאה החוצה. ואז הציפור הנקייה. עוד פעם. אני מתחילה מכאן. קודם כל אני מורידה את כל האמצע. כי מה שיותר קשה לשייף ללקוחה מתחת לציפורן זה הצדדים, והאמת שהצדדים אצלם נפתחים יותר. אז קודם כל ניקיתי את האמצע, עכשיו נשאר לי, ענתי את הסיזון קרוב, נשאר לי הקצה הזה והקצה הזה. אז הקצה הזה, אם את ימנית, אז מאוד קל לך ללכת ככה ולהוציא אותו. רות, הוצאתי וניקיתי, יופי. עכשיו הצד הזה מאוד קשה לעשות ככה, כי אז גם הראש בורח. קודם כל אני שמה פה את האצבע כהתנגדות, כי אם הראש יקפוץ, הוא יקפוץ עליי. אגב, הראש קונוס קרבייד הוא קרחת, אז כך שהוא לא כואב ולא שום דבר. ואני הולכת לצד השני, לוחצת והולכת לצד השני. ואז אני יכולה להוציא לה את זה בצורה טובה, מקצועית ונקייה. תסתכלו, ראיתם? ראיתם? בבקשה, ככה. אם אני הייתי באה לכאן והייתי עושה לכיוון שאני רגילה כי אני ימנית, שעה הייתי חופרת לפה וזה לא היה יוצא. בוא ניקח את הציפורן הזאת. אני מתחילה שוב מהאמצע. תמיד
פה נפתח להם, ויש לקוחות שגם מתחילות לשחק עם זה. ומה שקורה ברגע שהלקוחה מתחילה לשחק עם זה, ענתי תעשי רגע זום שהם יראו את זה, ברגע שהלקוחה מתחילה לשחק עם זה, היא בעצם פותחת בין הציפורן הטבעית לבנייה, ואז פה הכל מתרומם. אז מאוד חשוב, אם אתן רואות שזה נפתח, להוציא זה, לא להשאיר לה את זה. כי יש כאלו שלא יודעות. שוב, אנחנו חוזרות לצד שלא נוח לנו. אני הולכת לכיוון ההפוך. ומשייפת החוצה. ואז הכל יוצא בצורה טובה. נראה לכם עוד אחת. הנה, זאת היא ממש פתוחה. תסתכלו, אתן רואות. הנה. ענתי, את עושה זום, תראו. תראו איך היא פתוחה הציפורן. אז אני מתחילה. לוחצת חזק. ללחוץ, לא לפחד, בנות, ללחוץ. ללחוץ, ואני מוציאה בצד שנוח לי. תראו איך ניקיתי את זה. הצד הזה שלא נוח לכם, אתם לא יכולות לעשות ככה, אתם לא תגמרו עוד שעה. התכוונתי כאילו בצורה הזאת, אתם לא יכולות לעשות ככה, תגמרו עוד שעה. אני הולכת החוצה, החוצה. אני נתקעת פה באצבע שלי, אז הראש לא יקפוץ לכם גם. שוב, מכאן משייפת מהאמצע ומוציאה את הצד. ראיתם? ניקיתי אותו. עכשיו הצד השני, להביא את האצבע שלכם זו לפה, שהיא תהיה סוג של הצירה ותמיכה. מדי פעם אני עושה פור כדי להסתכל ולראות שבאמת ניקיתי ללקוחה והוצאתי הכל. תראו איזה ניקיון, אין שום ציפורן טבעית. בצורה הזאת צריך לעבוד.